על צילום, מודעות פוטוגנית ואומנות ההתבוננות. איתי ראובן קופיצ'ינסקי מדי יום ב' 10 בלילה, רדיו החיים הטובים. שלום לכולם. אני מתחיל היום סדרה של 10 תוכניות רדיו ברדיו החיים הטובים, בהם מדבר על צילום, על מודעות פוטוגנית ועל אומנות ההתבוננות. איתי באולפן ענת גלילי בלום ונוגה ערד איילון, תכף אני אציג אותם. ישנם שני ימים בשנה שהם עצובים מאוד עבורי לפחות. יום השואה, וזה מובן לכולם, ויום הזיכרון. אני חושב שיום הזיכרון, משום מה, העצב לפעמים מרגיש גדול יותר, אבל זה בעיקר כי אני חושב על כל אותם אנשים שנתנו את חייהם. יום הזיכרון זה פשוט חיילים, ובשואה זה 6 מיליון, שכשאני מתבונן לפעמים ומסתכל על מה קרה לנו במהלך השנים, איך אנחנו מתנהגים אחד לשני, עצוב לי ועצוב לי מאוד. עצוב לי מאוד שלא השכלנו והפכנו להיות עם שמכבד אחד את השני, שמפרגן אחד לשני, ואלה ימים מאוד מאוד קשים. היום יום השואה. לפני כמה חודשים עשיתי תערוכה בראשון, תערוכת צילומים שקראתי לה פני עירי, ושם נוסף על הדרך עץ עומד. התערוכה הייתה סדרת צילומים מלווים בטקסט שאני כתבתי, והקונספט היה שהתחלתי בעצם עם אימי, שחלק מכם מכירים, כי אני כותב עליה הרבה בפייסבוק. התחלתי עם תמונה של אימא, ומאימא המשכתי הלאה לכל מיני אנשים שקשורים לחיים שלה בצורה כזו או אחרת. אחי, השכנים שלה, המטפלת של הביטוח הלאומי, ומכל אחד המשכתי הלאה ויצרתי איזשהו מין פסיפס, מין וויב כזה של אנשים שאף אחד בעצם הוא לא סלב, אבל לכל אחד סיפור אישי מדהים. את ה... תקציב לתערוכה עזר לי לקבל ידידי הטוב ספי ריבלין זיכרונו לברכה, שגם צילום שלו הופיע בתערוכה, והטקסט של אמא אני רוצה לקרוא לכם אותו. הטקסט נקרא רחל והיא שנייה קופיצ'ינסקי, רובלה שלי נולד ילד עצבני. אמי נולדה בשנת 1922 בעיירה ולדימרץ שבפולין על גבול רוסיה. בילדותה אהבה לשבת על ברכיו של אביה כשזה שר לה ביידיש את השיר על הדרך עץ עומד. ביוני 1941 התקדמו חייליו של היטלר לעבר העיירה שהייתה תחת שליטת הרוסים. אחיה הבוגר ממנה שלמה, היחיד ששרד את השואה מלבדה ונפטר לפני כמה שנים, היה מגויס לצבא הרוסי, ואימי שעבדה במשרד הפנים הרוסי נמלטה עם מעסיקיה לרוסיה. הוריה של אמי סרבו לעזוב את העיירה ונשארו בה. הם ושלושה מילדיהם נספו. לימים סיפרו הניצולים היחידים ששרדו שהגרמנים אילצו את התושבים לחפור בור גדול וירו בכולם למוות. ממחנות המעצר של הבריטים בקפריסין עלתה אמי ארצה והגיעה לבית אלפא. היא ואבא נפגשו קודם לכן במחנה העקורים אש וגשם בגרמניה. בילדותי מאוד רציתי כלב, אבל בפולנית כלב זה לכלוך, אז במקום כלב קיבלתי במתנה מטלית כתומה, איתה הייתי נלחם באבק שעל מדף הקריסטלים. ייתכן שעיסוקה הבלתי נלאה של אמא בניקיון תפס תאוצה לאחר שאריה, אחי הבכור, חלה בפוליו במגפה שהתחוללה בשנות ה-50. אולי חששה שהמחלה תקפה כי הבית לא היה מספיק נקי. מאז הייתה הולכת אחריי תמיד ומנקה את כתמי הידיים שאני משאיר לה על הפריג'ידר. תפקיד הילד הטוב במרכאות הוא ענק לי מבלי שביקשתי, אבל האצילות מחייבת, אז נעשיתי לילד טוב ומקור גאווה להורים. בניגוד לאחי אריה שהיה אימת המורים, אמרה עליי מחנכת סגולה לאוזניהם של הורי שאר התלמידים, כי הלוואי וכולם היו תלמידים כמו ראובן. כתבתי שירים במחברת. בלילות שישי, כשהיו הפולנים באים לשבת במרפסת עם הטריסול, לשחק קלפים ולשיר שירים מהמולדת הישנה, הייתי מחלק להם בוטנים בצלוחיות ומקריא להם משיריי. רוב הדיאלוגים שלי עם אמא נסובים
סביב שתי סוגיות עיקריות. האחת, התעניינותה הבלתי פוסקת בהרגלי האכילה שלי, והשנייה, סוגיית העצבנות שלי. אמא טוענת שנולדתי ילד עצבני, ואילו אני, שקראתי לא מעט ספרי פסיכולוגיה בחיי, טוען כנגדה שילדים לא נולדים עצבניים, עושים אותם לכאלה. אבא נפטר בשנת 91 לאחר שלא שרד את הזיהום שדבק בו בניתוח לב פתוח. אמא מכרה את הדירה בגבעתיים ועברה לגור בראשון ליד אחי אריה. לא מזמן היא סיפרה לי שחלמה חלום שבו היא שוב ילדה קטנה בפולין מאכילה את הכלבים שגרים משום מה בבוידם של ביתם. מלמעלה מהבוידם היא מסתכלת למטה, רואה את אמא שלה ותועה לעצמה איפה הייתה אמא כל השנים הללו. שלום אמא. שלום. מה שלומך? תודה. יום קשה. היה יום קשה. יום קשה. יום השואה. כן, כן. כרגיל. כמו בך. מה עשית היום? לבד כל היום עם הטלוויזיה. תגיד, אז מה כל הסיפור הזה? כל הסיפור הזה שהיום אנחנו משוחחים על התערוכה שהצילום שלך משתתף בה, תערוכה שהייתה פרי רעיון של ענת גלילי בלום ועוד כמה אנשים, והאוצרות. אז מה עם הבחורצ'יק? איזה בחורצ'יק? עוד ישאל מתמטים משהו? לא, לא, הבחורצ'יק רק העלה אותך לשידור, ועכשיו את מדברת איתי ועם האנשים שבאולפן, עם נוגה ערד איילון, שהיא האוצרת של התערוכה. אוצרת זה מישהי שמחליק... זה ששומעים, זה לא שומעים. את לא שומעת טוב? טוב, תנסי, זה פעם ראשונה שאני בשידור ברדיו, אני עושה את הכי טוב שאני יכול. טוב, אני שומעת, אבל זה... אמא, את רוצה לספר לנו קצת בקצרה את הסיפור שלך, את סיפור השואה הפרטי שלך? הסיפור שלי? כן. הסיפור שלי היה ככה שאני, שמתי שהפציצו כבר בוורשה, אצלנו באו הרוסים. אנחנו עוד היה לנו שנתיים ככה שקט. אתם הייתם על גבול עם, בחבל... חצי פולניה, שזה קרוב לגרמניה, כבר היה אצל גרמנים, אני אצלנו היו רוסים, למדתי רוסית, והיה לי עבודה מצוינת. במשרד הפנים. זה היה תחת NKVD, זה משהו זהו. כן. איך קרה שאני עזבתי הורים ובית... ולבד נסעתי לרוסיה, כן. לברחתי, זאת אומרת, מהגרמנים, כי הרוסים אמרו לי שאני, איפה שאני עבדתי, זה מתחת לנקבדה, ואני אין תקף יארגו אותי. אני הייתי נאיבית, לא הבנתי טוב, וביקשתי מההורים שתעזבו הכל ובואו, יש לי תנאים טובים, בואו ונברח. הם לא, בלי כסף, בלי זה, הם לא רצו. והאחים שלי הגדולים כבר לא היו בבית. אחד היה מגויס לצבא אדם, אדום, והשני היה כבר גם ברוסיה. וככה אני התגלגלתי שם, רצתי מעיר לעיר, והגרמנים אחרינו, ככה, שאתם נוסעים ברכבות. מה? כשאת נוסעת ברכבות עם הרוסים לכיוון מזרח, לכיוון רוסיה. כן, מהתחלה נסענו על פלטפורמות כאלו, לא, פתוחים לגמרי, עם הפקרח שלנו. ובלילה נרדמנו קצת, ועלו הגנבים, ופתחו את כל השקים, והוציאו את כל הדברים האלו. הגעתי לקייב, שם היה לדוד, בלי, עם צמלה אחת ועם זוג נעליים אחת, זה מה שהיה לי. ושם... ויש את הסיפור המדהים. כל הזמן ברחנו, הגרמנים אחרינו.
עד שהגענו לעומק של רוסיה שם, ועד סוף המלחמה היינו שם. ויש את הסיפור המדהים, איך ממש בנס ובמקרה מצאת את הדוד שלמה ברוסיה, אבל אנחנו מפאת קוצר... כן, אחרי שהוא היה פצוע בקרב מתחת לקייב, אז היה בבית חולים, ואני במקרה פגשתי אותו, ובמקרה גם פגשתי את הדוד ואת הדודה ואת הבן דוד, והיינו ביחד עד סוף המלחמה. מתי הבנת פעם ראשונה, אמא, שאיבדת את המשפחה? מתי מה? מתי הבנת פעם ראשונה שבעצם איבדת את המשפחה שלך? מה זה, איך שהמלחמה נגמרה, תקף כתבתי מכתב לעירה שלנו. ושם, כאילו, כמו עירייה אצלנו, שם היה ברוסית, שכבר לא זוכרת איך קראו לזה, אז שם עבדה החברה שלי, שהיא נשארה בחיים עם הבייר, עם ה... אמא. נו, איך קראו לאלו שנלחמו מהיער? פרטיזנים? פרטיזנים, כן. היא הייתה שם עם הפרטיזנים, נשארה בחיים, וכבר עבדה שם בעירייה הזאת. והיא קיבלה את המכתב שלי, וענו לי שאף אחד לא נשאר. ונשארת לבד בעולם. מה? ונשארת לבד בעולם רק עם הדוד שלמה. כן, לבד עם האח, מצאתי האח. את זוכרת, אמא, את השיר שאבא שלך היה שר לך כשהיית קטנה? ביידיש. בדרך עומד עץ? אני אשמיע לך אותו. אה? אני אשמיע לך אותו, אמא. כן. בבקשה. אויפנווג. אויפנווג. Steht er ein Gebäude, alle Vögel von den Bäumen sehnen sich zu fliegen. Drei kein Misrach, drei kein Meiref und der Rest kein Dorn. Und den Bäumen gelost allein, Hefker von Sturm. Sag ich zu der Mame, Herr, sollst mir nur nicht stehen. Vögel werden. Ich will sitzen auf dem Bäum und will ihm verwiegen. Über den Winter mit der Trist, mit der schönen Mnigen. Ja, die, ja, die. Weint mit Tränen, kennst Cholüle auf dem Bäum, mir verfreuen werden. Sag ich, Mame, sie sah schott, deine schöne Augen. Und neider was, und neider wenn, bin ich mir auf Augen. Weint die Mame, itze kräum, nehm um Gottes Willen. Nimm Gott mit der Schalke, sollst dich nicht verkehren. Die Kaloschen nimm dir mit, es geht ein scharfer Winter. Und die Kutschme tu dir rum, weh's mir und wind mir. Nicht sein kein Gast zwischen alle Teute. Häub die Flügel, es ist mir schwer, so viel Sachen. Mag die Mame ungetan, dem Fegele, dem Schwachen. Guck ich treuerig mir rein, in der Mames Augen.
nicht gelost, wären mir auf Vögel. Auf dem Weg steht der Bäum, steht er eingebunden. Alle Vögel von dem Bäum sehnen sich zu fliegen. מה את אומרת? זה הייתה תקופה אחרת לגמרי, שהייתי ילדה קטנה, שאבא החזיק את הידי על הידיים. כן. וזה היה תקופה שהנוער כבר אצלנו התחיל לחלום על ישראל, והיו הרבה שברחו, זאת אומרת שנסעו כבר לישראל, עם סרטיפיקט, בלי סרטיפיקט, זה הייתה תקופה, אבל... קשרת את זה יחד עם המלחמה שכבר הייתי. כן. אמא, את אמא לשני בנים, אני ואריה, שישה נכדים, שלושה בנים לי ושלושה בנים לאריה. כן, עכשיו שישה יש 12. ועכשיו הבן הבכור שלי מתחתן בקרוב, והבן האמצעי מצפה לילד, ובעצם אפשר לומר שנקמנו בהם קצת בנאצים, לא? כן. טיפה נקמנו בהם, קצת. אמא, שנייה אחת בבקשה, אני רוצה לעלות איתנו לשידור גם את נוגה מירושלים, שלא הצליחה לבוא לאולפן, אבל היא איתנו לא. בטלפון. נוגה ערד איילון, שלום נוגה. אנחנו לא שומעים את נוגה. ממש חלש. רק שנייה, אמא. רק תמשיכי להקשיב לנו, אנחנו רוצים לשוחח פה עם האנשים שהזמנתי לאולפן, אז תישארי איתנו על הקו, טוב? טוב. ענת גלילי בלום, ביום רביעי אנחנו פותחים את תערוכת ניצולים 2014. כן. ספרי לנו על התערוכה, על המיזם, על הרעיון ועל כל העבודה המטורפת שהשקעת לתוך הפרויקט הזה. לא רק אני, הרבה מאוד אנשים. לפני... כמעט שנה. אנחנו קבוצה של... נתחיל ככה. אנחנו קבוצה של כמה אנשים שבשנתיים וחצי האחרונות... שנייה אחת. נראה לי שהסקייפ מנסה להתחבר לנוגה. כן. עכשיו אני שומע טוב. אוקיי, מה? יופי. ונוגה, את איתנו? אני איתכם. יופי, ממוצ'קה, מה שלומך? איך בירושלים? מתגעגעת. איך מזג האוויר בירושלים? סבבה. יופי. אנחנו עכשיו מקשיבים לענת שמספרת על תחילתו של הפרויקט שלנו. נוגה ערד איילון היא האוצרת. אני עוצר משנה לידה. מה זה משנה? חבל לכם על הזמן. כמה שאני משני על יד הגברת הנהדרת הזאת. ועכשיו ענת תמשיך לספר לנו על הפרויקט. בשנים האחרונות ניסינו לפעול בכל מיני דרכים. לעסוק בשאלה שאנחנו עוסקים בה היום, מצב ניצולי השואה בישראל ויחס המדינה אליהם, והבנו שמחאות והפגנות... מי זה המדינה? כשאת אומרת יחס המדינה, מי זה המדינה? המדינה זה אנחנו. לא בדיוק. לא בדיוק. לא בדיוק. אנחנו בוחרים אנשים שינהלו לנו את המדינה, הם יושבים בכנסת, הם יושבים בממשלה, מקבלי ההחלטות למיניהם, הם ממנים אנשים שיבצעו את ההחלטות שלהם. זה לא אנחנו, אנחנו האנשים הפשוטים רואים דברים אחרת. והבנו שדרכי המחאה המקובלות לא ישימות ולא יעילות במקרה של ניצולי השואה. אז החלטנו שאנחנו נלך בדרך האומנות, שהיא דרך בדרך כלל לא כל כך מקובלת למחאה מסוג זה. אחת השותפות שלנו, שהיא מורה לאומנות ומעצבת מרחבי למידה, הציעה שנעשה תערוכת צילומים, וביחד חשבנו איך אפשר באמת להבשיל את זה למשהו שהוא משמעותי בכל הארץ ולא במרחבי למידה קטנים. באתי עם נוגה אל הרעיון, שאלתי אותה אם היא תהיה מוכנה, והשאר הוא כבר היסטוריה. ונוגה התגייסה מיד. נוגה, אין דברים כאלה. נוגה, ספרי לנו איך התחיל כל העניין מבחינתך.
הקשר של ענת ושלי הוא רב שנים. יש לי, אני עצר, אביה של ענת, ניצול בעצמו מות כפלום, הוא אומן ירושלמי מוכר, אהוב ונערץ על ידי, שאני עצרתי לו שלוש תערוכות. אנחנו מאוד קשורים כבר הרבה שנים, באמת אהבה עמוקה, ונקראתי לדגל, היה בשביל מותקה וענת, אני שם, ויצאנו לדרך בחשיבה משותפת, מה לעשות. מי זה נובח שם ברקע, נוגה? לא אצלי. לא אצלך, אצל השכנים? לא, אין פה אף אחד שנובח ברקע. אוקיי, נשמע זה אצלכם. אצלנו? כן. רואי, תפסיק לנבוח בבקשה. אוקיי. משם, כמו שענת אמרה, כל היסטוריה, משם נעשתה מחשבה איך אנחנו מקדמים את זה. הרעיון היה לעשות תערוכת צילומים, שתתעד ניצולי שואה. פניתי אליך בשלב די מוקדם, היה לי ברור שאני צריכה אותך איתי, יד ביד, אתה יודע, חיבוק בתוך חיבוק, לעשות את זה במשותף, כשרציתי אותך איתי גם בהנחיה של הצילומים, גם בגיבוש של הקונספט הצילומי, ואחר כך כתבנו קול קורא, יצאנו לפייסבוק, וגייסנו צלמים שאנחנו מכירים, והתחילה הפנייה לניצולים עצמם. שכאן מתחיל סיפור שהוא סיפור אחר, הוא לא רק הגיוס של הצלמים, כי מצד אחד היה צריך לגייס צלמים שידענו וחשבנו שהם יכולים לעשות את המלאכה של צילום ושל קשר לניצול, ומצד שני הניצולים עצמם זה משימה שונה, כי זה לגשת ליצור קשר עם אנשים, לבוא אליהם הביתה, לדפוק בדלת, לקיים שיחה מקדימה, ולייצר אפשרות לצלם אותם, לתעד אותם, להביא את המצב הנוכחי שלהם. בהתלבטויות על השם של התערוכה, שנקראת היום ניצולים 2014, היו הרבה, ענת, את זוכרת שהתלבטנו הרבה על השם. כן. והשמות היו שמות מאוד ניזמים. ואני מוכרחה לקחת פה את הקרדיט לעצמי, בעניין הזה אמרתי, חברים, הזעם והכעס יבוא מהצילומים ומהמילים של האנשים שאנחנו הולכים לצלם. בוא ננסה לדייק את מה שאנחנו אומרים. אמרתי, בוא נקרא לתערוכה ניצולים, זה היה אז 2013, כי חשבנו שהתערוכה תהיה ב-2013, בינתיים זה התגלגל, ובעצם לא עמדנו בלוח הזמנים, אבל אני חושבת שהדחייה של זה לתוך ה-2014 רק הייתה לטובה. היא לא הייתה לטובה בכל המובנים. לגבי שלושה ניצולים, הדחייה הזאת הייתה לא לטובה, כי הם כבר לא יהיו איתנו. נכון. נכון, אתה צודק. אבל אתה צודק, וזה חלק מהחשיבות העצומה של התערוכה הזו. ושל התזמון שלה. ובאמת הזמן שהולך ועוזל. הזמן שהולך ועוזל. השעון שמתקתק. אז ביום רביעי בשבע אנחנו עולים ופותחים את התערוכה שלנו, שמשתתפים בה 26 צלמים. חלק לא מבוטל מהם צלמים צעירים. לא חיפשנו בהכרח, למרות שיש שם כמה שמות ידועים, לא חיפשנו דווקא שמות ידועים. אני מאמין וחושב, אולי תסכים איתי, שמה שהיה חשוב פה יותר לגבי תהליך העבודה, היה יותר הבצוותא, השותפות למען הפרויקט. זה לא פרויקט שבו כל צלם שם את האגו שלו קדימה, אלא להפך, אני זוכר מצב שבו הרגשתי שיש איזשהו עניין של אגו מסוים, ואמרתי לאותו צלם, עזוב, לא בשבילנו, אנחנו עושים פה תהליך שהתוצאה שלו היא ממש לא עבורנו, היא עבור נכון, הניצולים. נכון, אנחנו שמנו את הניצולים במרכז ואת הצילום שלהם במרכז,
וכמו שאתה אומר, הדבר הנכון היה היכולת ליצור את הקשר האנושי, להגיע לניצולים, לבוא ממקום שמאפשר דיאלוג ומאפשר נוכחות נעימה שתתעד ותאפשר את הצילום בביתו של בבית של המצולמים. ולא באמת, אני חושבת שגם חלק ממה שעושה את התערוכה הזאת כל כך מעניינת, היא זה שלא מצולמים ברק למעלה מ-130 איש, שצילמו את ה-26 צלמים, שכל אחד נתן את האינפוט שלו, את הסגנון שלו, את האמירה שלו, אבל כמו שאתה אומר, הוא שם בפרונט את המצולמים, ואת האגו שלו מאחור. נוגלה. כן, חמודי. שנייה אחת. אמא, את איתנו על הקו? כן. תשמעי, אני חושב בגלל הקושי המסוים בסקייפ, יהיה אפשרות אולי אנחנו נאמר לך שלום בשלב הזה, אמא, ותודה רבה שעלית לשידור. ננסה אולי להעלות את נוגה לקו טלפון רגיל, זה אפשרי, רואי? כן. בסדר, אמא, לי? לילה טוב. לילה טוב, לילה חמודה. טוב. ותדעי לך שהרבה מאוד אנשים מכירים אותך, אפילו שאת לא יודעת את זה, אבל אני כותב עלייך את השטויות שלי בפייסבוק. כן. זה לא השטויות שלי, לפעמים זה גם השטויות שלך, ולפעמים זה השטויות של שנינו ביחד. זה בעיקר המון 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 אהבה. אין כאן שטויות. אני מחכה לראות רגע, אותך. רגע, אמא, לפני שאת הולכת. כן. תעני לי על שאלה אחת. נו. נולדתי עצבני? מאיפה אני יודעת? איך יודעים את זה? לא יודע, כי את אמרת תמיד שנולדתי עצבני, ואני כל הזמן רב איתך, ואני אומר שלא נולדים עצבנים, נהיים עצבנים. אולי יכולתי לדעת. טוב. אימאלה, תודה רבה שהיית איתנו. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב, נשמה שלי. ביי. מוזיקה. נשים מוזיקה. כשהייתי קטן, היה לי טבע מוזר לא לשמוע אותך, אך כל מה שסיפר נסגר אצלי בתוך הלב, הלב כמו אותה מתאר, כל מה שסיפרת מתחיל כשהיית צעירה. כשהיית צעירה אהבת גבר אחד, במלחמה סגרה עליו בבת אחת, צהריים אחד הוא נלקח ברכבת כמו כבץ, אך לפני המלחמה החצוצרות נגנו ורקדתם שניכם את והוא, מאושרים בריקוד בלי חשש ופקפוק בגרמניה לפני המלחמה. כל אחד זקוק לאמא, אמא מה אוכל אותה, דלת המטבח נעולה גם עכשיו, בחוץ שוקע שמש, העולם נרגע, אצלך הכל אחרת, הכל לשווא, האם הסתיימה המלחמה?
בגרמניה לפני המלחמה. היית יפה, זה מכאיב, הזמן לא עמד, הגוף לא נבחי. מי רוקד תחת ירח, רק הזיכרון, מי האיש בתמונה, מי הילד בארון. בגרמניה לפני המלחמה, היה נדמה לך, מה היה נדמה לך? חזרנו לכם, שלמה ארצי, גם כן דור שני לניצולי שואה. מקסים כל הסיפור הזה של הטכנולוגיה, שאתה יושב באולפן ויש לך לפטופ ופייסבוק, ותוך כדי זה אני מקבל מידידה שלי שכותבת לי בוואטסאפ מקסים, ומעלים את נוגה לשידור, ואם, זה פשוט, אני רק פוחד כל הזמן, רואי, שאני אלחץ על הכפתור הלא נכון, וזה כיסא מפלט שולח אותי פה דרך התקרה. נוגה, את איתנו? בטח. יופי, עכשיו שומעים אותך יותר טוב, תתקרבי והרימי את קולך הצח והצלול. עכשיו זה נפלאות הסלולר. וואו, מדהים. אל תגידי לנו באיזה רשת סלולרית את. חלילה. חלילה וחס. ענת גלילי, דיברתי עם אמא שלי בטלפון. דיברתי עם אמא שלך במסגרת ה... מה את אומרת עליה? איזה אני אמא. אני מתה עליה. אני מתה עליה. לא רק בגלל הסיפורים שלך עליה, אלא בשיחה שלה הייתה, יש לה חוש הומור מדהים. חוש הומור, ישבנו כחצי שעה בטלפון, אולי יותר. וכמו שעשינו עם הרבה, כל המצולמים כמעט. את חושבת שיש לה חוש הומור? כן, כן, כן. יש לך חוש הומור. כי מהשטויות שלי היא לא תמיד צוחקת. גם אמא שלי לא כל כך צוחקת מהשטויות שלי. יש לה מין תנועה כזאת עם היד. תפסיק כזה. איך זה אימיות? אני חושבת שמגיע גיל מסוים שכולנו הופכות להיות כאלה. כן, אה? זה, כן. זה לא תלוי במוצא. זה פשוט גיל. אי, תפסיק מהשטויות שלך. לא, יש לה, היא פלפל. או כמו שאומרים ביידיש, אקנישטין צ'ייניק. היא פלפל. כן, אימא. היא פלפל, אבל אני רוצה להגיד לך, איתך ועם עוד רבות אחרות ורבים אחרים, דיברנו עם הרבה יותר ממספר המצולמים בתערוכה. את לא שומעת אצל אמא שלי התמרמרות. אף אחד מהם לא באמת מתמרמר. זה לא כמו היום, שלא נזכיר שמות, אבל אלוף בצהל, תובע פיצויים מצהל על כך שכשהוא ישב בבור ונחשף במלחמה לכל, הוא דורש פיצויים. זה לא היה פעם. הם אמרו תודה. רובן, זה זן של אנשים שיצאו ממשהו שאף אחד מאיתנו לא מסוגל בכלל לדמיין. אנחנו לא מסוגלים לדמיין, אנחנו שומעים את הסיפורים. בלתי אפשרי. אי אפשר לחשוב בכלל. אנחנו רק, אני חושבת שאנחנו מבינים רק את קצה קצהו של מה שהם עברו. אנחנו לא מבינים כלום. והם עלו לארץ. והם היו צריכים לבנות את החיים שלהם מחדש. הם הגיעו בלי כלום, בלי משפחה, בלי רכוש, ועם טראומות שאני חושבת שעד היום, עד היום אי אפשר לפצח אותם. והם היו עסוקים בלהקים את עצמם מחדש, וחיו. הם בראו עולם מחדש. תראה, הם הקימו פה מדינה. יחד עם אחרים, אבל הם הקימו פה מדינה. אבל הכעס הוא לא אצלהם, נכון? הכעס הוא אצלם. העלבון הוא אצלם. הכעס הוא אצלנו. הכעס הוא אצלנו. תספרי לנו קצת. תספרי לנו קצת על האלמנט הזה של הכעס, שבעצם הוא היה אולי הטריגר לכל התערוכה הזאת. ראה, אני חושבת שאם אני אתן דוגמה מאבא שלי, זה אולי יהיה יותר קרוב. אבא שלי שנים לא היה מוכר כניצול שואה, בגלל שכן. בן כמה אבא שלך? אבא שלי 89. את יודעת, היה קשה לי, אנחנו היינו, לפני יומיים, היינו בירושלים כשאלג'זירה, אלג'זירה USA, באו לעשות כתבה על התערוכה. איזה אנרגיות יש לאבא שלך, רק מלהסתכל עליו אני קיבלתי סחרחורת. רובן, אתה יודע מה, הרבה מהם הם כאלה, רק כשהם נשים חולים,
פתאום משהו נשבר, ואנחנו מגלים שהם בעצם מאוד שוברים. אחד המצולמים הוא אבא של אחת השותפות שלנו בפרויקט, הוא נפל וקיבל מכה בעין, והיא נורא ביקשה שנצלם אותה עוד, או נצלם אותה עוד פעם, כן. ואנחנו אמרנו לא. לא. זה מראה את השבריריות שלהם, למרות שהם מעמידים פנים בצורה כל כך נפלאה, שהם חזקים, זה הצילום של נטלי. זה הצילום של נטלי, נכון. נטלי בן ישראל, כן. יש בהם המון כבוד עצמי, הם לא יבואו ויגידו, קשה לי, אני רוצה, מגיע לי, אלא זה ברמה אחרת לגמרי של אלבון. אנחנו לא מעט זה. את רואה אותנו, מי שמעורב בתערוכה הזאת, כאיזשהו מין קול עבורם? אני מאוד מקווה שאנחנו קול עבורם, כי... מה את מצפה בעצם שיקרה מהתערוכה הזאת, שאני נורא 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 מקווה שהמון אנשים, המון המון אנשים, אני מזמין את כולם לבוא ולהשתתף איתנו ביום רביעי, בשבע, ראש העיר יהיה, חברי כנסת יהיו, חברי כנסת יהיו, מכמה וכמה מפלגות, ניצולים יהיו, והמון המון שרים, עשו המון שרים בפייסבוק, אני מקווה שלא נתאכזב, ואני מקווה שבאמת יבואו המון אנשים. מה הציפיות שלנו? אני מקווה שיעמוד שם תור ארוך בכניסה, ואנשים מכל הארץ ינהרו ויבואו לראות את האמירה הזאת שלהם, שלא נאמרה אף פעם. ראה, אנחנו רגילים לראות בטלוויזיה מה שהתקשורת תמיד מחפשת, את הקשישה המסכנה האומללה ששוכבת במיטה והמקרר שלה ריק, או אנחנו שמענו את רות קריגר המקסימה והנהדרת שאומרת אין לי אפילו 10 שקלים לקנות גלידה, ואז ראש הממשלה מזמין אותה לאכול אצלו גלידה. באמת, זה לא מה שהיא צריכה, היא צריכה דברים אחרים לגמרי. מה שאני מצפה זה שמקבלי ההחלטות יממשו את ההבטחות שלהם שהבטיחו לנו, למארגנים. אנחנו נפגשנו איתם במהלך הזמן. נציגים שלנו, מונה ויאן, נפגשו עם יפעת קריב ועם שר, שהבטיחה שעד ראש השנה הכל ייפטר, והתוכנית שאנחנו הגשנו וביקשנו לבצע. לפני יומיים שר הרווחה בטלוויזיה אמר שישוחרר תקציב גדול. התקציב הזה זה כסף שהגיע לפני שנה מגרמניה, כתוספת לכל המיליארדים שגם ככה מועברים למדינת ישראל. ב-2013 ממשלת גרמניה הודיעה כי היא מוסיפה מיליארד יורו במהלך 4 שנים לניצולי השואה בישראל. אם החשבון שלי לא מטעה אותי, מיליארד יורו זה 4 מיליארד שקלים לשנה. ככה שהסכום הזה ש... איפה הכסף? זה באמת איפה הכסף, כי קודם כל חסר כאן בסכום הזה. ואם מסתכלים על דוח ועדת דורנר, השופט דורנר מדברת על 23 מיליארד שקלים ששוכבים באוצר מדינת ישראל, שנגזלו ישירות מניצולי השואה, ואני לא יודעת, אני לא מאמינה שהם יושבים בקופת המדינה, אלא הם כבר התבזבזו להם, אני לא רוצה לומר על איזה מיזמים. אני מצפה שחברי הכנסת שיגיעו לתערוכה ביום רביעי, שהציבור בשלב מסוים יפנימו שמספיק לבזבז את הזמן. הולכים לנו כל יום מעל 30. אבל אין כבר זמן. הולכים לנו כל יום מעל 30. הנה, בתערוכה הזאת אנחנו רצינו לצלם 200 איש, כ-70 לא הצלחנו כי הם חולים, נכנסים, יוצאים מבתי חולים. זה שמות של אנשים פרטיים, זה לא דברים אמורפיים שאנחנו לא יודעים איך. יש להם שמות לאנשים האלה. וכל אחד מהם נעשה חולה, נעשה חלש יותר. די, מספיק לבזבז את הזמן. שר האוצר רוצה להקים ועדות? אין זמן לוועדות. עכשיו, תקבלו את התוכנית שאנחנו הצענו, שהיא פשוטה מאוד. אני, אפרופו, אם מדברים על שר הרווחה, הוא לפני כחצי שנה אמר שמיום מסוים כל הפניות תעשינה במקום אחד. נכון, הם עכשיו נעשות במקום אחד, אתה יודע מאיפה? מיקור חוץ. כשניצול שואה מתקשר לרשות, הוא לא מגיע לרשות. הוא מגיע לאיזה טלפן מסכן שעונה גם לסלקום ועונה גם לעוד חברות. אין לו מושג על מה הוא מדבר, הוא רק מעביר את השאלה, איזה ביזיון. וזאת תמונת המצב. זו תמונת המצב. ניצולים 2014. אנחנו נשמע עוד קצת מוזיקה, ואז נוגה,
את... אני רגע רוצה להגיד משהו. בבקשה. לפני שאתה שאני... מוזיקה. כן. אני רוצה להגיד... נוגה, ש... אני לא צריך לשים מוזיקה. הקול שלך עבורי הוא ממוש, מוזיקה. ממוש. פפוש. את יודעת, אלפי אנשים שומעים אותנו כרגע. אלפי, מאות אלפי אנשים שומעים אותנו ממושינג איץ' אדר. ואת בירושלים. נה, אני רואה את החיוך שלך על הפנים. אני מאמינה שזה אמיתי. כן, מאמי. תדייק. כן. מה שרציתי להגיד זה שאחת החוויות החזקות שלי, המשמעותיות, זה שענת מדברת בלשון רבים. אני חושבת שיש כאן אחד הדברים הכי חזקים עבורי כעוצרת, זה לגלות דברים שידעתי. זה הרי ברור שמתחת ל הכותרת הזאת של ניצולים, אנחנו מדברים על למעלה מ-130 אנשים. תרימי את קולך קצת, נוגה. שונים, עם עולם, עולם שלם. נכון שזה עולם של הדברים שהם עברו והדברים שהם חוו, אבל כל אחד מהם לקח את החוויה הזאת ולקח אותה ממקום אחר. מתוך האופי שלו והאישיות שלו הוא בחר לעשות עם זה. הוא עשה בחירה. הוא עשה בחירה לאן הוא לוקח את החיים שלו. עם הכוחות שלו, עם המשפחה שלו שתמכה, עם החיים שכמו שגלגלו אותו. וזאת התערוכה, התערוכה של אינדיבידואלים. ושל כוח החיים ש... עוצמתיים, חזקים, שבחרו. ואתה יודע, הלכתי, אתם יודעים, ואני אספר שאני הלכתי עם יוסי זמיר, הצלם, לצלם את אורי אורלב. ואורי אורלב סיפר שהוא כילד היה במחנה ברגן. איפה זה צולם? במשכנות שעננים? במשכנות שעננים בירושלים. הוא היה שם כנער בן 14, אחרי שהוא איבד את אמו, אחרי שאביו נעלם. הוא היה שם כנער, הוא חווה את זה כנער, והוא אמר, אני בחרתי, זאת הייתה מציאות החיים שלי. זאת הייתה מציאות החיים שלי. והוא בחר, והוא כתב שם שירים מדהימים, מדהימים. והוא מספר על אופציית הבחירה שהייתה לו שם, גם כנער. במה אני בוחר, באיזה תוואי אני בוחר ללכת. והוא בחר בתוואי שיש אור בקצה שלו. נוגלה. אור בקצה, שאור שלוקח אותו קדימה. ואנחנו, המחויבות שלנו כחברה, זה לעזור להם להחזיק את הלפיד של האור, ולאפשר להם רווחה וחיים טובים. הללויה. נשמע שיר אחרון, אנחנו לקראת סיום, לא? שעמד על דלתייך שחרחר משיאי, שנשא את חולי המוקדש לך לעד, שידע לענות רק בשבילך האחד. את הלילה שלך מרגיעים ומרגיעים, את הלילה שלך מרגיעים מרגיעים. וידיי שנגעו בך דואך השער, מה יקרו לי חיי שהיו אדומך. את זרה, את זרה, אל תבואי עכשיו, התוגה שעזב עוד גדולה. ואחרון נערותיו בשביל מי הדלקתים, כבר עומם המשתה אשר אין לו שילו, רק הרעם אי שם עוד גורר ראיתים, רק ענק מחייך ושותק על לא חלו. את הלילה שלה מרגיעים מרגיעים, את הלילה שלך מרגיעים מרגיעים.
עכשיו ילד מת בחיקי, את נשכחת עיני המראה עצומות בחדרי העולם הגדולים הריקים, גם צחוקך ייבהל, ייבהל מעצמו את הלילה שלך שעזב שעמד על דלתייך סרחר ניסיתי שנשא את חולי המוקדש לך לעד שידע לענות רק בשמך האחד את הלילה שלך מרגיעים מרגיעים את הלילה יוסי בנאי האחד והיחיד. אנחנו לקראת סיום. אני חושב שמן הראוי, בתור מי שלקח על עצמו את תפקיד של ריכוז הצלמים, באמת היה פה קדר של צלמים נוגע ללב, חבר'ה שרצו וצילמו ללא לאות, לא שאלו שאלות, חיילים מסורים, באמת כל אחד מה-26 האלה, בואו לתת להם כבוד. אני נזכר שבשלב מסוים עלה בי הרעיון של לצוות אותם בזוגות, ואני כל כך שמח שעשיתי את זה, כי אני חושב שגם היה פה ערך מוסף לצלמים עצמם. זה מאוד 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 קשה בתור צלם, אני אומר, לבוא למקום כל כך טעון, לאנשים עם סיפור כל כך טעון, ולהיות עסוק גם עם המשימה הטכנית של הצילום, פרספקטיבה, תאורה וכולי, וגם להקשיב להם. אני חושב שהחיבור הזה שלפעמים צלם צעיר וצלם מבוגר, צלם מנוסה יותר, מנוסה פחות, נוצרה פה איזושהי הרמוניה, ואני ממש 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 מתרגש. אני באמת חושב שזה אחד הפרויקטים, זה הפרויקט הכי מרגש שהייתי מעורב בו בחיים, אפילו יותר מהתערוכה האישית שלי בראשון. אז תודה רבה לכל הצלמים. תודה לך ראובן, ותודה לנוגה המדהימה על כל ההתגייסות שלכם. זה לא מובן מאליו. באהבה. אני חושב שזה מובן מאליו. אני חושב שזה מאוד מובן מאליו. נוגלה? כן, יקירי. מילות סיכום, מילות סיום, מירושלים, היא מבשרת. אני מבשרת. שהיה משהו, אני חושבת שאנחנו שלושתנו הרגשנו את זה, שתבינו את התערוכה ביום ראשון. אני בהתחלה הגענו לשם לעמיאן, זו גלריה ענקית. ממש ענקית. הסתכלתי, אני אמרתי, מה, איך אנחנו מתגברים על החלל הזה? איך אנחנו מתגברים על החלל הזה? כן. והתחלנו... תרתי משמע, ואז, איך אנחנו מתגברים על החלל כן, הזה. ואז, נכון, ואז פרסנו את העבודות, פרסנו את העבודות, הרי הצילום הזה בפייסבוק, התחלנו, פרסנו את העבודות, התחלנו לסדר, ופתאום ראינו שבקושי יש מקום. בקושי יש מקום, יש כל כך הרבה צילומים, כל כך הרבה אנשים, נוכחות כל כך מרשימה ועוצמתית. כן. והם פתאום התיישבו להם על הקירות, כל הצולמים. ופתאום מה שנראה לפני. אותנו, כן, וכל הכמות, החלל הזה שנראה כל כך גדול, פתאום נראה קטן, כי לא היה מקום. ופתאום אנחנו שם, אנחנו שם. כן. נוגלה, ענת, יקרות, תודה שבאתם, תודה לרועי, שערך אותנו באולפן הרדיו שלו. תודה לכל מיליוני המאזינים בארץ ובעולם שיקשיבו לנו, ומחכים לראות את כולכם ביום רביעי, מרגש נורא. תודה רבה, זאת הייתה התוכנית הראשונה שלי, ומקווה שתצטרפו לתוכניות הבאות על צילום, על מודעות פוטוגנית ועל אומנות ההתבוננות. תודה רבה לכולם ולילה טוב. לילה טוב. כי ראיתי את דרכי נעלמת ביער סבוך בין קירות חורשים ובתוך האדמה
מדממת רגלי ננעצו היכו שורשים מכל כאביי, מכל פתידותי.